גם יש סטייקים עצם, גם אנטריקוט, מעושן, כמו שצריך, של עד 90 יום, בבקשה, תסתכלו איזה סטייקים, איזה מקרר של היישוב, חבל לכם על הזמן. בואו למסור, בואו נחשוף. בואו חברים, בואו, תסתכלו, זה סטייק עגלה של הארץ, חסר. הנה תומו, תסתכלו, זה גם אפשר בתנור, גם אפשר על האש, הכל.